שלום כולם, כאן ניה בועז פיילר, מה שלומכם? איך עבר השבוע האחרון? כאן המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-11 ל-18 באפריל 2020. אנחנו מתקרבים כבר לכמעט אמצע השנה, אנחנו בשליש הראשון של השנה. ממש עברנו שליש עכשיו, ואנחנו נכנסים לזמן שבו אם יש מילה אחת שהייתי רוצה שתזכרו מתוך הסרטון הזה, זה להיות אמיצים ללא חטא, חסרי מורא וחסרי פחד. זה הזמן, החודשים הקרובים, להילחם על מה שאתן מאמינות בו, להילחם על העולם שאתן רוצות לראות, ולעשות את זה כמו חרב עם להבה, חרב בוהקת. לא להתנצל על מי שאתם, להפך, להנהיג את העולם קדימה. תבינו, הצבעים שיצוצו עכשיו יתפסו כיוון להרבה זמן. אתן חייבות, אתם חייבים להיות חלק פעיל, לא סביל, מתוך המאמץ ליצור עולם טוב יותר. קודם כל בקרבה שלכם, במערכות יחסים שלכם, בבתים, במשפחות, עם עצמכם, עם הבריאה, עם הטבע. וכל פעם שמישהו מהעבר, מהדוגמטיות הישנה, מקנית אתכם על זה שאתם כאלו, פשוט תספקו דוגמה אישית, בענווה. תבינו שזה יכול לבוא מפחד, מחרדה, מחוסר אהבה של שינוי, ממרירות, מחוסר ביטחון, מהרבה דברים. זה לא שלכם. אתם תעשו את שלכם. תזרעו את הזרעים. זה הכי חשוב מהכל. זה גם מה שיעשה אותנו הכי מאושרות בסופו של יום. אמיצים ללא חטא, ללא פחד וללא מורא. כמובן לשמור על הביטחון האישי, כמובן לא להכניס את עצמכם לשטויות שיכולתם להימנע מהם ולהתנהג בחוכמה, אבל הגיע העת שלנו לזרוח. איזה כיף. בואו נדבר על השמיים. שבוע מאוד מאוד עוצמתי במרומים שבו השמש עושה זווית של 90 מעלות. זאת זווית מאתגרת, זאת זווית מלחיצה קצת, זאת זווית שדוחפת אותנו לפעולה, שמפילה דברים למקום, שעושה דברים הרבה יותר ברור. בין השמש ובין פלוטו ויופיטר. וזה לא רק פלוטו ויופיטר, זה גם סליחה, אתנה, פלס אתנה, וזה גם הירח. כולם שם יהיו ביחד באנדרלמוסיה אחד, וזה גם שבתאי. והשמש הולכת לעשות מרובה לכל הדברים האלה. תכף אני אסביר גם מה זה אומר. בד בבד, מרקורי, כוכב התקשורת, כוכב הניווט שלנו בחיים, כוכב ההחלטות והמחשבות שלנו, עושה מרובה לציר הדרקונים ונצמד לחירון. שני תהליכים שאני תכף אסביר אותם בעברית, שמבחינה אסטרולוגית הם חשובים. קודם כל, נתחיל עם אותו מרקורי בציר הדרקונים, בצמוד לחירון. כשאנחנו שמים את הכוכב של ההחלטות שלנו במרובה לדרקונים, זה זמן של החלטות חשובות. מה שיוחלט בשבועות הקרובים, מה שמוחלט בשבועות האחרונים, חשוב להמשך הדרך. יש לו השפעה אסטרטגית, והוא מאתגר. אלו לא החלטות. שוב, הוא עומד במרובה לדרקונים, זאת זווית של 90, זאת זווית מאתגרת. אלו לא החלטות שבאות כי כיף לנו ונעים לנו, ואנחנו לא צריכים להתמודד עם כלום, ויאללה בואו נתרחב פשוט. לא. בגלל אתגרים שנקרים בדרכנו, אנחנו מבינים שאנחנו צריכים להשתנות, נקראים לפעולה. ההחלטות שלנו עכשיו, ואנחנו רוצים לברוח עדיין לפסיביות, אבל ההחלטות שלנו עכשיו חשובות, גם אם קשה לנו לעשות אותן. הן חשובות וחשוב, עם הצמידות הזאת לחירון, שנסתכל טוב טוב על הפצע שלנו, האישי, ואיך אנחנו מרפאים אותו בחיים שלנו,
לטוב טוב על הפצע שאנחנו יוצרים בחוץ, בסביבה, ואיך אנחנו מרפאים את הפצעים החברתיים והקולקטיביים והקהילתיים. ראש הדרקון נמצא בסרטן שמדבר על קהילתיות, מדבר על משפחה, על שייכות שהיא לא קשורה לכמה אתה יפה או מוצלח או כמה כסף יש לך. אתה שייך כי אתה שייך, כי אתה חלק מאיתנו. כי כולנו בסירה אחת באיזשהו מקום. עזבו אותי מהחוקים, לכו עם הבטן. זה מה שהציר הזה אומר עכשיו. ואני מסביר את זה בגלל שאנחנו נגיע בסוף השבוע לזמן מאוד מעניין, שאסביר אותו, שכנראה יביא כאלה שבגדו בציר הזה, שהעם מרגיש שהם בגדו בתחושה הזאת של השייכות למשפחה, לקהילה, הדאגה הזאת, השיתופית, הערכית, החברתית, מי שבגדו בערכים האלה, כנראה ישלמו את המחיר וילכו הביתה, או לפחות ישלמו את המחיר. ועכשיו זה שהשמש במרובה לפלוטו, יופיטר, פלס אתנה וגם שבתאי יותר מאוחר בשבוע הבא, והירח גם השבוע מצטרף לשם. אלה כוכבים מאוד משמעותיים, אלה הכוכבים שאנחנו האסטרולוגים מאמינים שאחראים בהרבה על ההתפתחות המאוד מואצת והשינוי המאוד מואץ שהאנושות חווה כרגע. במיוחד במקומות הכלכליים, במערכות הכלכליות שמשתנות, איך אנחנו מרוויחים כסף, איך אנחנו מקלקלים את עצמנו, וגם במערכות השלטוניות, מה זה שלטון ואיך הוא צריך להתנהל, מה המדינה אמורה לספק, מה לא, החוקים מתעדכנים. כל המערכת הגיאופוליטית משתנה בזמנים כאלה. והצמידות הזאת הולכת להיות שם לאורך כל השנה, אנחנו הולכים לחוות אותה. המערכות הולכות להשתנות כל השנה ואנחנו הולכות לחוות את זה. אבל המרובה הזה עכשיו של השמש, עם הריכוז של הירח שם, מביא את השבוע הקרוב לזמן חשוב. זמן שבו האור של השמש יאתגר, זווית של 90, את אותם מוקדי כוח, מוקדי כלכלה, וגם אותנו במובן האישי, את הדברים שאנחנו מסתמכים עליהם בחוקים הישנים, את הדרישה שלנו בכוח ואיך אנחנו מוצאים אותה, ואת הצללים שעדיין מתרוצצים אצלנו בחיים בעניינים האלה. כלומר, גם באופן אישי זה זמן מאוד טרנספורמטיבי, שאנחנו צריכים להיזהר בו מלהתאפס למשחקי כוח ואגו, וקומפולסיביות או אובססיביות בקשר לרעיונות שלנו. קצת להניח את הדרמה. לא להיות שופטים השבוע, לא של עצמנו ולא של אחרים. וזה זמן חשוב גם במערכות הפוליטיות והכלכליות של העולם, גם של המנהיגים שלנו, ואנחנו נוכל לראות שינויים גדולים שם, ואנחנו נוכל לראות, כפי שאמרתי, גם אנשים הולכים הביתה. בסוף השבוע, הכוכב שאחראי על החוק ועל השיטה, ועל דמויות פטריארכליות וגם על שוק הקריירה והעבודה, על המערכת, שבתאי, ששייך למזל גדי ודלי, הולך לחוות זווית של 150, זאת זווית חירונית, זאת זווית מטהרת, קרמטית, אל אותו ראש דרקון בסרטן. כלומר, המנהיגים שלנו, הממשלות שלנו, ידרשו לשנות דברים ולעזוב הרגלים או שיטות מאחור, כי הן כבר לא מועילות לעתיד, אולי לקבל פחות, אבל לקבל מאיתנו פחות ששווה להם יותר, ולנקות ולזכך את דרכם, ומי שלא, מי שבגד בערכים האלה, ישלם את המחיר. ובוא נקווה ש... לא ישלמו את המחיר נוספים. אנחנו נשארים פה עם פחות מנהיגים, אבל כאילו עם מנהיגים ששווים לנו יותר. לא רוצה להיכנס לפוליטיקה בארץ בכלל בעניינים האלה. אני רק מקווה שהצודק והטוב ינצחו. עכשיו אני יכולה להיכנס איתכם ממש לימים, יום ראשון,
יום דווקא טוב, נעים. יום שני, יום דווקא קצת קשה מבחינת תקשורת בבוקר, אחר כך הוא נהיה בסדר מהצהריים. יום שלישי כבר אינטנסיבי מאוד, וכך גם רביעי. מאוד רגיש גם כן רביעי וחמישי. הרבה יותר טוב כבר. כאשר יש צמידות בבוקר של הירח למאדים, זה המון אנרגיות. שימו לב, שימו קצת ברקסים ביום חמישי בבוקר. וביום שישי, מרקורי, אותו כוכב התקשורת, עושה אספקט מבורך, משושה, ונוסיאני, כיפי כזה, שנותן לו להרגיש שאכן דברים נעשים, אנחנו מגיעים לכדי סיפוק, גם לוונוס וגם למאדים. אנחנו נרגיש שדברים זזים קדימה, אנחנו מקווים גם למקום טוב, וגם השמש ביום שבת נכנסת למזל שור, מזל טוב לכל השברות והשברים. ואנחנו נוכל להירגע קצת, להיכנס למקום יותר שלב, ולחזור באיזשהו מקום לאורח חיים יותר נורמלי. אז אלה בשורות טובות, וכולנו צריכות לעבוד כרגע, וצריכים לעבוד כרגע ביצירת עולם חדש, טוב יותר, טוב יותר, להתקדם מהישן, ולהיות ללא חת, ללא מורה. להשפריץ את הייחודיות שלכם החוצה, מתוך הבנה שכאשר אתם עושים את זה בענווה, לא בדווקא, לא לשם המרידה, אלא מתוך הצדק והאמת של הדבר, מתוך האומץ שיש בדבר, אז אתם מקדמים ומשחררים לא רק את עצמכם, אלא גם את הסביבה שלכם. ובנימה אופטימית זו, אני מזכירה לכם, שמי שרוצה ייעוץ אישי איתי, או להתחיל את הקורס שמתחיל השבוע למתחילות, או קורס מתקדמים, או שיעורים פרטיים, יש עכשיו 40% הנחה, אני נתתי לכם, הקהילה שלי, 40% הנחה לרגע לקורונה. זה גם עומד להסתיים ממש מהר. אז אם אתם רוצות ליהנות מזה, זה הזמן להשקיע בעצמכם או באהוביכם. צרו איתי קשר כל הפרטים בסוף הסרטון. תודה שאתם שתפות, תודה שאתם מגיבות, תודה שאתם חושפות את הסרטונים האלה לעוד אנשים. שנחיה הרבה ונשגשג. בוא אז נהיה פיילר ונתראות.